בין איתמר ומיכל, שמלאו לו 13 שנה והגיע למצוות, ואנה על התורה לתת שבח הודיה להשם יתברך, על כל התורה שגמל איתו ישמרהו הקדוש ברוך הוא יחייהו, ויכונן את ליבו להיות שלם, אדוני ולכת בדרכם, ולשמור מכותב כל הימים ונאמר. אמן. ברכה לו גם לברכת אברהם אבא היקר איתמר בן יחזקאל והאישה היקרה מיכל בת שושנה, ואת כל המשפחה היקרה ומה שמתנדב בלי נדר צדקה לבית הכנסת, ובשכר זה הקדוש ברוך הוא שומע ויציל מכל צער ומצוקה, ותיקון נגע מחלה, לשנה טובה וברוכה, להתענות בתורה וחתימה טובה, שכל מי שאלו דיבה מתנדבו לטובה. אמן. אבא היקר, תודה. עד עכשיו, עכשיו זה הייתי שלו בין 13, כל מה שהוא עשה מבחינת העבירות היה הלכת עכשיו, כמובן שנדבק הוא היה צלם טוב, אז החשבון שלו כבר שלו. לכן אתה שם את ילדי מנחה ראש מנחה, וכל רם, ברור. ברור שכתבי מהראשו של הזה. ביד משה, ביד משה, אתם את נתן.